אני שחר, חזרתי לכם בעוד סרטון שהיום אני רציתי להראות לכם את מה שהכנתי לקיץ, כי כולם יודעים שקיץ עכשיו ואנחנו בחופש הגדול. אז הכנתי גלידה, שמש, ארטיק שקצת שיניתי אותו ממה שאחרים עשו, וכדור. רק שתי אלה הם מקוריים שלי, שתי אלה לא. אז אני רציתי שתגידו לי בתגובות גם מה אתם רוצים אם אתם רוצים שאני אעשה סרטון על איזשהו דבר מארבעתם, אז תרשמו לי בתגובות. אני מקווה שאהבתם את הסרטון, תתנו לייקים.